ויעל משה מערבות מואב אל הר נבו, ראש הפסגה אשר על פני ירחו, ויראהו יהוה את כל הארץ, את הגלעד עד דן. ויעל משה מערבות מואב אל הר נבו, ראש הפסגה אשר על פני ירחו, ויראהו יהוה את כל הארץ, את הגלעד עד דן. ואת כל נפתלי, ואת ארץ אפרים ומנשה, ואת כל ארץ יהודה, עד הים האחרון. ואת כל נפתלי, ואת ארץ אפרים ומנשה, ואת כל ארץ יהודה, עד הים האחרון. ואת הנגב, ואת הכיכר, בקעת ירחו, עיר התמרים עד צוער. ואת הנגב, ואת הכיכר, בקעת ירחו, עיר התמרים עד צוער. ויאמר יהוה אליו, זאת הארץ, אשר נשבעתי לאברהם, ליצחק, וליעקב לאמור, לזרעך אתננה, הריתיך ועיניך, ושמה לא תעבור. ויאמר יהוה אליו, זאת הארץ, אשר נשבעתי לאברהם, ליצחק וליעקב לאמור, לזרעך אתננה, הריתיך ועיניך, ושמה לא תעבור. וימות שם משה עבד יהוה, בארץ מואב על פי יהוה. וימות שם משה עבד יהוה, בארץ מואב על פי יהוה. ויקבור אותו וגיא בארץ מואב מול בית פאור, ולא ידע איש את קברתו עד היום הזה. ויקבור אותו וגיא בארץ מואב מול בית פאור, ולא ידע איש את קברתו עד היום הזה. ומשה בן 120 שנה במותו, לא חטא עינו, ולא נס לכו. ומשה בן 120 שנה במותו, לא חטא עינו, ולא נס לכו. ויבכו בני ישראל את משה בערבות מואב 30 יום, ויתמו ימי בכי אבל משה. ויבכו בני ישראל את משה בערבות מואב 30 יום, ויתמו ימי בכי אבל משה. ויהושע בן נון מלא רוח חכמה, כי סמך משה את ידיו עליו. וישמעו אליו בני ישראל, ויעשו כאשר ציווה יהוה את משה. ויהושע בן נון מלא רוח חכמה, כי סמך משה את ידיו עליו. וישמעו אליו בני ישראל, ויעשו כאשר ציווה יהוה את משה. ולא קם נביא עוד בישראל כמשה, אשר ידעו יהוה פנים אל פנים. ולא קם נביא עוד בישראל כמשה, אשר ידעו יהוה פנים אל פנים. לכל האותות והמופתים אשר שלחו יהוה לעשות בארץ מצרים, לפרעה ולכל עבדיו ולכל ארצו. לכל האותות והמופתים אשר שלחו יהוה לעשות בארץ מצרים, לפרעה ולכל עבדיו ולכל ארצו. ולכל היד החזקה ולכל המורא הגדול אשר עשה משה לעיני כל ישראל. ולכל היד החזקה ולכל המורא הגדול אשר עשה משה לעיני כל ישראל.